התחיל שהלכתי להופעה של תיאטרון בובות. ישבתי ממש מול הבמה כדי לראות קול, וככה פגשתי טיף וטף. אתם כבר מכירים אותם? מי יודע, אולי כלבי הים ואריות הים הם שהמציאו את גלישת הגלים. בהתחלה גורי אריה הים די מסורבלים במים, אך לא יחלוף זמן רב והם יהיו שחיינים מצוינים. איזה יופי, אתה מלאך, ואני סופה. הטיו, הטיו! גם אני רוצה לגדול. אבא עוזר לי להתעמל כדי שיהיה דוב גדול וחזק כמוהו. אבל הם עדיין גורים קטנים. עד גיל שנתיים או שלוש הם יישארו קרובים אל אמא. היא תמיד מוצאת מזון. אתם יודעים, דובים מעדיפים שהאוכל יגיע אליהם. הנה, שימו לב. איזה ילד טוב, בוא אל אמא. אמא? ועכשיו תהיה ילד טוב, כן? אמא אורנגוטן נושאת איתה את התינוק עד גיל 8 חודשים, ואז התינוק צריך ללמוד לטפס בעצמו. אגוזים הם דבר חשוב במזון של השימפנז. הם אוכלים גם פרחים, עלים, ניצנים, פירות, חרקים, ולפעמים גם בשר. ידעתי, החתלתוי אוהב קופים בכלל. תעשה שטויות, סילבסטר. שים לב ללוויה בפעולה. הלוויה מרימה את הגור בעדינות בין שיניה. אולי זה נראה לא נוח, אבל זה באמת לא כואב. אני לא נהניתי בכלל מהטיול הזה. גם אני. היה שם חשוך ומחניק. אה, אבא באמת התעורר על צד שמאל היום. אה, סוכבה. בוא. טוב. אני המנחה של התוכנית, והאלימות הזאת מרגיזה אותי. אני דורש להפסיק אותה תכף ומיד. אדוני אפי, אם אתן לך בוטן, תגן עליי מפני החטייטוי? אוי! הפיל שייך למשפחת בעלי חדק, זאת אומרת הם בעלי אור עבה ומקומט. עובי האור יכול להגיע ל3 סנטימטרים, ובכל זאת הוא רגיש מאוד. אם ניגע בזנב של הפיל, המגיע לאורך של 1.20 מטר, הפיל ירגיש בזה. פיל בוגר יכול להגיע למשקל של 6 טונות, זאת אומרת שכל רגל שלו שוקלת בערך כמו מכונית שלמה. כשיהיה גדול אני אהיה מדען, ואני אהיה
אקיף את העולם הגלשן, תהיה לי חווה עם מיליון כלבים, ואני אהיה גאונית מחשבים. אנחנו קוראים מעריב לילדים. אני אציל חיות אדירות, ואני רוצה לביים פרסומות. אני עוד אהיה אלופת כדורסל, ואני רק רוצה להיות המצכ"ל. אנחנו קוראים מעריב לילדים. אנחנו קוראים מעריב לילדים. חותמים עכשיו על מינוי למעריב לילדים לשנה או לשנה וחצי, בוחרים מתנה, ווקי טוקי, מצלמה, משחק טריוויה מגניב לילדים או קופסת צבעים, ומשתתפים בהגרלה הגדולה של Toys R Us. שלא תתלכלך ותלבשי אותה שוב בערב. אמא, בבקשה, עוד קצת, בבקשה. בסדר. תראי, השמלה כל כך רכה, כל כך נעימה. היא עשויה ממשי טהור. משי? כן. מה זה משי? משי זה בד שאותו טובות תולעי המשי. אמא, אני יכולה לצאת החוצה? את רוצה להראות את השמלה החדשה שלך לכל החברים? כן. בסדר, את יכולה ללכת? אבל אל תחזרי מאוחר, ותזהרי שלא ללכלך את השמלה החדשה שלה. חנן, אולי ראית איפה שמת את המשקפיים שלי. אמא, הם על המצח שלך. אני אוהבת אותך, תודה. יש לי שמלה חדשה לשבת. כל שבוע הפתעה חדשה, והפעם שמלה. ולא סתם שמלה. השמלה הכי יפה בעולם. למה לא כל יום שבת? למה לא כל יום שבת?
היי, חנלה! בואי! חנלה! היי, שלום זוזי, מה שלומך? מתי תפסיקי לקרוא לי זוזי? זוזי זה שם של כלבה, אני כלב, קוראים לי זוז. טוב, זוז, תסתכל עליי, מה חדש בי? נעליים? היי, קנית לך נעליים חדשות והבאת לי את הישנות כדי שאוכל לנשוך אותן ככה וגם לרוץ איתן. איפה הנעליים שלי? לא, זוז, זה לא הנעליים. עשית לי קולר חדש מהחגורה הישנה שלך ואני אלך לי ככה עם הקולר החדש וכולם יסתכלו עליי ויגידו איזה קולר יפה, זה בטח כלב חשוב, אה? לא, זוז, זה לא קולר. אתה לא רואה שיש לי שמלה חדשה? שמלה באמת יפה. חנלה, אולי נשחק משהו? תעשה לי שק קמח. לא, זוז, אי אפשר לשחק בשק קמח. השמלה החדשה שלי תתלכלך. אסור ללכלך אותה. הבטחתי לאימא. זוז! מה קרה? לאן לזוז? לא התכוונתי שתזוז. תיזהר לו להתעטש על השמלה החדשה שלי. אני מצטער, חנלה, אני פשוט מצונן. זו באמת שמלה מאוד יפה, חנלה. תודה רבה. תתחדשי! זוז, תפסיק להתעטש עליי! סליחה. חנלה, אולי נשחק במשהו שלא מלכלך. כמו מה? כמו למשל... כדור. תקפוץ בחדר? התעייפתי כל כך מרוב המשחקים וגם נהיה לי חם כל כך. טוב, אז יש לי רעיון, בוא נלך לקנות ארטיק. ארטיק, כן, ארטיק. אנחנו הולכים לקנות ארטיק. הולכים בשביל, הולכים בשביל, הולכים בשביל, הולכים בשביל, בשביל, הולכים בשביל לקנות ארטיק. הולכים בשביל, הולכים בשביל, הולכים בשביל, הולכים בשביל, בשביל, הולכים בשביל לקנות ארטיק. חם לי כל כך. עדנה, צהריים טובים. קודם ברפת שתיתי מיץ פטל, והוא היה כל כך טעים ששתיתי ושתיתי ושתיתי עד שכל המיץ נשפך עליי ולכלך לי את הכתמים ועכשיו הם אדומים כמו מיץ פטל. אולי שתית ונשפך לך מיץ, אבל הוא נשפך בדיוק על הכתמים השחורים כך שאין שום סימן למיץ פטל ונשארת יפה כפי שהיית. תודה, חן, אבל עדיין חם לי נורא. בשביל הולכים בשביל לקנות ארטיק. עדנה, אנחנו הולכים לקנות ארטיק. רוצה להצטרף? בוודאי, בטח, בשמחה. קיבלתי שמלה חדשה לכבוד השבת. אמא תפרה לי אותה במיוחד. שמלה מאוד יפה, חנלה. ברשותך אני אלקק לך אותה. אסור ללקק, השמלה תתלכלך. אבל איך אני יודע איזה בד היא עשויה? היא עשויה ממשי טהור. מה, באמת? גם לדודה שלי שגרה בגליל יש תולעי משי. המניפה הזאת עשויה מהמשי שלה. אני לא מאמין לך. אם המניפה שלך הייתה עשויה משי, היא הייתה יפה כמו השמלה של חנלה. זוז! לאן? השמלה תתלכלך. זוז, תתבייש לך, באמת. זה לא יפה ככה להתעטש, השמלה היפה תתלכלך. די, עדנה, זה בסדר. הוא לא השם שהוא מצונן. אתה יודע מה, זוז? בוא נעשה עסק. אתה לא תתעטש עליי, ובתמורה אני אתן לך להשתמש במניפה שלי שקיבלתי מהדודה שלי שגרה בגליל. אוף, זה באמת מקל מהחום, אבל הנפנוף מעייף. טוב, בואו נלך לקנות ארטיק.
צמחים והחום כרגיל, הבגדים נדבקים כמו מסטיק. אז יש לי פתרון, תשמעו זה נכון, אנחנו הולכים לקנות ארטיק. הולכים בשביל, הולכים בשביל, הולכים בשביל, הולכים בשביל, בשביל, הולכים בשביל לקנות ארטיק. הולכים בשביל, הולכים בשביל, הולכים בשביל, הולכים בשביל, בשביל, הולכים בשביל לקנות ארטיק. החום משגע ואני לא צפרדע, ואני לא כלב דלמטי, ואני לא רופא אבל יש לי תרופה. אנחנו הולכים לקנות ארטיק. רגע, חנלה, שמלה לבנה כמו שלג ויפה כמו תפוז, זה חרוז? לא, שלג ותפוז זה לא חרוז. תפוז וחרוז זה חרוז. היי, תראו, יש שם איש. היי איש, שלום, אני זוז, הכלב. וזאת שם, זאת חנלה, ועד מהפרה. אבל האמת, היא קצת מעצבנת. שלום איש, מה שלומך? תודה, אני קצת עייף. תזכירי לי איך קוראים לך? חנלה, קוראים לי חנלה. אה, חנלה. תרשי לי להגיד לך שיש לך שמלה מאוד מאוד יפה וזוהרת. תודה, אמא תפרה לי אותה במיוחד לכבוד השבת. ומה אתה עושה? כל היום עבדתי ביער. חטבתי עצים, ניסרתי ענפים, ותיקנתי קינים של ציפורים. מה זה קינים? קינים זה... עדנה, איך קוראים לבית שלך? רפת. ולבית שלך, זוז? מלונה. אז לבית של הציפור קוראים כן, והרבה בתים זה קינים, הבנתם? טוב, נעשה מאוחר. עוד מעט תיכנס לשבת, צריך ללכת הביתה. אפשר לעזור לך עם מסע כזה? הוא נראה נורא כבד. חנלה, חנלה, נורא חם היום, אני אסתדר, אני אסתדר. אני אעזור לך עם מסע כזה, אל תדאג. זוז, לך תעזור להם, זה לא יפה. טוב. רגע, למה אני, למה לא את? את פרה, את יותר חזקה. זוז כבר, נו, הם מחכים לעזרה. אולי קוראים לי זוז, אבל אני לא זז מכאן. מה יקרה אם יבואו חיות רעות וירצו לגנוב אותך? מי יגן עלייך אז, מה? חוץ מזה אני מצונן, אני לא רוצה להדביק את האיש הנחמד הזה. זוז, שלא תעז להתעטש עליי, אתה שומע? וחוץ מזה, אני לא צריכה שתגן עליי. אני פרה מספיק גיבורה. זוז! לאן? לשם! זהו, פה אני גר די קרוב. אני מאוד מאוד מודה לך, ידע. אתה בטוח שזה בסדר? זה בסדר, זה בסדר. בחום זה כבר מאוד מאוחר, את צריכה לרוץ הביתה. את ילדה מאוד מאוד נחמדת. גם החברים שלך נחמדים, אבל יש להם עוד הרבה הרבה מה ללמוד ממך. טוב, להתראות איש. להתראות, חנלה, להתראות. מודגת. זה בסדר, אין לך מה לדאוג, אני מכיר את חנלה, ילדה אחראית. אבל בכל זאת הייתי רוצה לצאת לשביל לחפש אותה. באמת נעשה כבר מאוחר. בואי נרצה. איש, מאוד נחמד היה האיש הזה. טוב, נדמה לי שהגיע הזמן לחזור הביתה. כבר די מאוחר, עוד מעט לילה. מה? מה קרה? למה אתם מסתכלים עליי ככה? אוי, אוי, תראו מה קרה! מה אני אעשה? השמלה שלי, השמלה החדשה שלי!
רופי, הייתה כל כך יפה. ואמא תהיה כל כך עצובה. היא אמרה עליה כל כך קשה. אבל חנלת, אל תהיה עצובה. השמלה יפה גם ככה. כן, זה כמו דוגמאות שחורות על הלבן. היי, זה כמו עדנה, תראי. כן, חנלה, השמלה הרבה יותר יפה עכשיו. מה? אנחנו נבקש מאמא שלך שתכין עוד הרבה שמלות כאלה. אולי זאת תהיה אופנה חדשה. פרות. די, תפסיקו. אתם סתם מנסים לנחם אותי. השמלה מקולקלת וזהו. כל כך אהבתי את השמלה שלי. שמלת השבת היפה שלי. חנלה, חנלה, אל נא תבכי. עוד תראי שהכל יסתדר. הכל יסתדר אם רק תצחקי וזכרי שאני לך עוזר. הכל יסתדר אם רק תצחקי וזכרי שאני לך עוזר. שמלת השבת כבר אינה לבנה, השמש עוד רגע, עוד רגע תשכח. צלבים ארוכים מטיילים בגינה, ואימך כבר ודאי מחכה. אתם נורא נחמדים, אבל זה לא יעזור. שקט, שקט, מה קרה? מי זה? מי זה מדבר עלינו? כאן, למעלה, מעליכם, מי זה עוד יכול להיות? זה הירח. זה הירח מדבר עלינו. למה את בוכה, ילדה קטנה? קוראים לי חנלה, וזאת השמלה החדשה שלי, שהבטחתי לא ללכלך. אמא תפרה לי אותה במיוחד. ועזרנו לחוטב עצים אחד לסחוב את השק שלו, ותראה, השמלה מלוכלכת לגמרי, וכבר חושך, וצריך לחזור הביתה. את מתחרטת שעזרת לאיש הזקן? בטח, בטח שהיא מתחרטת. תראה איך השמלה שלה נראית. זו, זה לא יפה. אם הכל היה קורה שוב, והיינו פוגשים את האיש הזקן, הייתי עושה בדיוק את אותו הדבר. בדיוק, חנלה. ועכשיו, תעצמו עיניים, והשמלה תחזור להיות נקייה כמו קודם. באמת? תעצמו עיניים. כולם, כולם לעצום עיניים, אני לא אחזור על זה יותר מפעמיים. אתם יכולים לפקוח עיניים. את בטוחה? כן, כן, תראו איזה יופי. וואו. תודה, ירח, תודה רבה. ועכשיו הגיע הזמן לחזור הביתה, כל אחד לביתו שלו. כבר חושך בחוץ, מאוחר. עכשיו, תעצמו עיניים, תספרו עד שלוש, ותפקחו אותן. אמא, אבא, איפה את? היא בטח בעליית הגג. חנלה? מאוד מאוד יפה וזוהרת. חנלה, איפה היית? בהתחלה הייתי ב... אחר כך פגשתי, והירח... אני קצת מבולבלת. טוב, העיקר שחזרת הביתה. בואו נשב לאכול. שלום עליכם, מלאכי השערת, מלאכי עליון. מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. שלום עליכם מלכי השערת, מלכי עליון. מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. עדנה, מה?
את חושבת שכבר אפשר לפקוח עיניים? אני לא יודעת. תנסה. טוב. רגע, למה אני? למה לא את קודם? כי אני יותר מבוגרת ממך, אז תנסה אתה קודם. זוז, אתה הדבקת אותי בצינון שלך, אני אמרתי לך שתדביק אותי. סליחה, אבל תגידי, אפשר כבר לפקוח עיניים או לא? לא, לא, אני חושבת שעדיין עוד לא, תשאיר אותן סגורות. מה אכפת לי? אני ממילא הולך לישון. אז אני אשאר כבר עם עיניים עצומות. שבת בבוקר, יש לי יום הולדת, ואני מזמין את כולכם! וואי! מזל טוב! שאני כבר קמתי. התבלבלתי. איזה אימא מבולבלת יש לי. נכון. תנחש מי בא אליך היום? מי? סבתא דינה. היא תשמור עליך. ואיפה אתי? אני ואבא יוצאים לעשות קצת סידורים. ואתה יודע מה? כשאנחנו נחזור, אנחנו הולך לפיקניק בפארק ליד מתקני השעשועים. מה? פיקניק עם אוכל ושתייה? וגם את וגם אבא? וגם סבתא דינה. אמא. מה, מותיק? אני יכול להזמין גם את החברים שלי? מי למשל? את כולם. את הלה, את כלה ואת חתולה. בטח. כיף לעשות פיקניק עם חברים. את האמא הכי טובה בעולם. סבתא. ומה עם איזה חיבוק גדול לסבתא? מה עם איזה נשיקה לנכד הגדול שלי? רק בראש. רק בראש, בסדר, בבקשה. תחמוד. ורלה, אני צריכה ללכת. בבקשה. סבתא? מה? את רוצה לראות איך אני מאכלת את הדגים שלי? קוראים להם ברלי וברלו.
אני המצאתי להם את השמות האלה. אבא ואמא שלי קנו לי אותם, תנחשי לכבוד מה? אולי לכבוד יום ההולדת שלך? איך ידעת? כי דברה לי וברה לו גילו לי. סבתא, את יודעת בן כמה אני אהיה? אולי בן 5? איך ידעת? ברה לי וברה לו גילו לי. תגיד, ברה לי, את רוצה שנשחק במשהו? אולי בצעצועים שלך, רוצה? אולי תקראי לי סיפור. סיפור? כן, איזה סיפור אתה רוצה לשבוע? לא יודע, תמציא. אז אולי סיפור על אריה נחמד, שפחד להישאר לבד בלילה בחושך? זה לילדים קטנים, אני כבר לא פוחד בלילה, אני כמעט בן 5. אולי סיפור על העוגה הכי טעימה בעולם, רוצה? ימי ימי, סיפור טעים, ברה לי וברה לו, תקשיבו, סבתא מספרת לנו סיפור. אני אתחיל לספר. לפני הרבה הרבה שנים, כן, ממש ממש מזמן, בכפר קטן רחוק רחוק רחוק, חיה לה סבתא אחת מאוד מאוד זקנה, אבל מה אני אגיד לך, סימפטית, נחמדה כזאת, לב טוב היה לה. והסבתא הזאת יום אחד ארזה לעצמה סל גדול מלא מלא במצרכים, ויצאה לעצמה לדרך ארוכה. סל כזה? סל כזה, כן, בדיוק סל כזה, בדיוק, בדיוק סל כזה, כן. בקיצור, הסבתא הזאת ארזה לעצמה את כל המצרכים שאמרתי לך. יצאה מהבית, נעלה את הדלת והשאירה פתק, יצאתי לבקר את הנכד הכי נכבד בעולם. זה אני? כן, בטח שזה אתה, בוודאי. ומה אז? מה עם העוגה? העוגה הכי טעימה. כן, כן, היא עוד מעט תהיה מוכנה. סבתא, את ישנה? מה את ישנה? אבל לא סיפרת על העוגה. איפה היא בכלל? אני יודע. סבתא החזרה לי אותה. לא, היא לא במייל. לא, זה לא כאן. ברה לי וברה לו. אולי תגידו לי, איפה העוגה? אני יודע. אופס, ועדים. מה עוד צריך? מה אם את תמיד עושה? ככה. מה עוד? מזל שאני כבר גדול ויודע איך אופים עוגה. זהו, סיימתי. מה שאני צריך, רק סבתא. סבתא, תראי, מצאתי את העוגה קצת לפני שהיא נפל. אני לא מה... רגע, מי סידר את זה? זה אני. אוי, אני לא מאמינה, יש לי נכד כל כך חכם ומוכשר. סבתא, אני יכול לעזור. בטח שאתה יכול לעזור, אתה יודע מה? בוא ניגש צ'יק שוק לעבודה והעוגה תהיה מיד מוכנה. שלום ברלה, אני... מה רצית? שתבוא אליי. אני לא יכול עכשיו. אבל אתה תפסיד את העוגה. איזה עוגה? עוגת שוקולד. בעצם, אני לא יכול עכשיו. אז אולי אחר כך תבוא, אמא ואבא שלי יקחו אותנו לפיקניק והם הרשו לי להזמין אותך. אמרתי לך כבר שאני לא יכול, אז אני לא יכול. אבל למה? אני עסוק. ביי, אני צריך ללכת עכשיו. מה הוא מסתיר? תלה, תלה. מה זה קורה לי? זה אני, ברה.
מה אתה רוצה? שתבוא אליי. אני לא יכול. אבל אתה תפסיד את העוגה. סוגה. העוגה הכי טעימה. יש כמה שאני אוהב עוגות. ואתה תפסיד גם את הפיקניק. פיקניק? כמה שאני אוהב פיקניקים. לא, אני לא יכול, אני עסוק. אבל למה? להתראות ברלי. תהנה מאוד ותאכל הרבה מהעוגה ותהנה בפיקניק. כמו שאני אוהב פיקניקים. כמו שאני אוהב עוגות. מה כולם עסוקים פתאום? מה אתה עושה? רוצה לבוא אליי? סבתא ואני הכנו עוגת שוקולד, ואמא ואבא שלי יקחו אותנו לפיקניק. כן, אני מאוד רוצה. יופי, יהיה לנו כיף חיים. אבל ברלן, אני לא יכולה. אוף, גם את לא יכולה. חתולה, מה העניין? לא יכולה לגלות, זה סוד. ולכלב גילית? כן, זה סוד שלי ושלו. ולטלה? כן, זה סוד של שלושתנו. אוף, ורק לי את לא מגלה, זה לא אופר, זה לא הוגן. ככה לא מתנהגים חברים. אבל אני כן חברה שלך. כל החברים שלי לא רוצים לבוא אליי. אף אחד לא יטעם מהעוגה. אף אחד לא ילך לפיקניק. איזה מין חברים אתם מעצבנים. עלי. מה קרה חמוד? למה אתה עצוב? כל החברים שלי העליבו אותי. מה, רבתם? אף אחד לא מסכים לבוא אליי. גם לכלב, גם לטלה וגם לחתולה יש סוד ורק לי הם לא מגלים. טוב, אז הם בטח יגלו לך, מה אתה דואג? הם הרי החברים הכי טובים שלך, ברלה. והם אפילו לא רצו לבוא לטעום מהעוגה שלנו. נו, אז זה מראה לך שהם באמת עסוקים. מה, אתה מכיר מישהו שמוכן לוותר ככה בקלות על עוגה? לא. תשמע, אתה צריך לסמוך על החברים שלך, בר עליהם, החברים הכי טובים שלך. ומי ילך איתי לפיקניק? אבא, אמא ואני. ארוחה כיד המלך, ויש גם, איך אומרים, עוגה טעימה שהכינה לנו סבתא. לא, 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 לא סבתא הכינה את העוגה, לא. אז מי הכין את, סליחה, עוגה טעימה שהכינה לנו אמא. לא, זה גם לא עוגה שלי, לא. אז מי הכין את העוגה? ברלה כמובן הכין אותה, מה זאת אומרת? ברלה אפה אותה כמעט לבד. ברלה? איך זה יכול להיות? מה, אבא, אתה לא יודע שאני ביום שבת בן חמש ויש לי יום הולדת? נכון, איך יכולתי לשכוח? הרי ביום שבת יש לך יום הולדת של 3. מה פתאום? 5, יום הולדת של 5. אני קצת מבולבל. נו, אז אולי נאכל איזה חתיכה מהעוגה? מה אתה אומר, ברלה? כן, בוא נעזור לו. בוא תעזור לי וניתן ביחד חתיכה. תן לאבא. בסדר? אירה לי, שהכי לנו את העוגה. אוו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  אם מדברים על יום הולדת, כדאי שנדבר מה יש עוד להכין. עוגה לתפארת. עוגה לתפארת. ונרות יום הולדת. וממתקים. כן, כן. ופרסים למשחקים. נכון. ומי ייקח אותי לגן שעשועים? צריך למלא שקיות, נו. וכוסות וצלוחיות. ולקלוט בלונים. כן. ולהכין חידונים. נכון. ומי ייקח אותי לגן שעשועים? צריך לקשט כיסא. קשט כיסא. וטרמוס לקפה. ולהכין זר. ואת הבית לסדר. ואם אף אחד לא לוקח אותי לגן של השולים, אז אני אלך לבד. טוב, כן, כן, אז צריך להכין נרות לעוגה, ממתקים למסיבה, למלא שקיות, לשים צלוחיות, לתלות בלונים, להכין חידונים, לקשט הכיסא, למלא תרמוס קפה, להכין זר.
יש הרבה מה לסדר. כלב, טלה וחתולה הפסידו שהם לא רצו לבוא אליי. אולי ילך לטייל ואמצא אוצר. אני אתן להם מהאוצר, אבל רק בפני אחד, שגלו לי כבר את הסוד המעצבן שלהם. אמא, אמא, בואי נמצא אוצר. אמא, אמא. איזה יום עצבן יש לי היום. גם החברים שלי ליוו אותי, גם הלכתי לאיבוד, גם אני לא מוצא את אמא שלי, את אבא שלי ואת סבתא. אוף, איזה יום עצבן. אמא אמרה לי ברלה, ילדי הוא גיבור ונבון. ילדי לא יבכה הפעם כפתי קטון. הנני בוכה הפעם, הנני תינוק בחיין. זה רק הדמעות הן בוכות, בוכות בעצמן. את מי? באתי לכאן עם אבא שלי ואמא שלי וגם סבתא, ופתאום הם נעלמו לי מהעיניים. אולי הם משחקים איתך מחבואים? מה פתאום? הם יותר מדי עסוקים בשיחות של מפוגרים. לאף אחד אין היום זמן בשבילי. אני לא עסוק. ואתה יכול לשחק איתי? בטח, אני מאוד אוהב לשחק. במה אתה רוצה שנשחק? יש לי רעיון. בוא נשחק שאתה ברלה שהלך לאיבוד, ואני ארנב קוסם עוזר לך למצוא את ההורים שלך. איך ידעת שקוראים לי ברלה? ככה זה בשיר שלכם. איזה שיר? מה? אתה לא מכיר את השיר? כולם מכירים. ברלה, ברלה, צא החוצה, אמא ואבא יתנו לך עוגה. דווקא היום נתתי עוגה לאמא ואבא שלי שאני אפיתי בעצמי. אבל יום שבת בבוקר יש לי יום הולדת. ואני אהיה בן 5. אתה רוצה לבוא ליום הולדת שלי? בטח, אני מאוד אוהב ימי הולדת. תגיד. מה? אתה באמת קוסם? בטח. הוקוס פוקוס. אברה קדברה, ותראה מי זה בא. אוי, ברלה, איך דאגנו לך? איזה מזל שמצאנו אותך. רגע אחד לא שמנו לב, וכבר נעלמת לנו לגמרי. הלכתי לאיבוד. מאוד דאגנו לך. נכון. הפועל בזכותו הוא קוסם, הוא הוביל אותי לכאן. כל הכבוד לך, ארנביקו. באמת כל הכבוד לך. נכון, מה היינו עושים בלעדיך? זה ממש... הוא חבר חדש שלי, הוא אפילו הבטיח לי שהוא יבוא ליום הולדת שלי. זה רעיון נפלא. טוב, אז עכשיו תגיד יפה שלום, כי אנחנו צריכים ללכת הביתה. והנה הכתובת שלנו. תבוא אלינו מחר. להתראות, שלום, כל טוב, ביי ביי. שלום, להתראות לך, ארנביקו. תודה רבה, להתראות. ברלה, ברלה, בוא. ברלה, אתה רוצה לשתות משהו? לעשות לך שוקו? אין לי זמן. אני צריך ללכת לחברים שלי. לספר להם על הארנב, החבר החדש, שגם הבטיח לבוא אליי ליום הולדת. כלב! כלב! הוא עדיין לא חזר? איפה הוא בכלל? תלה! תלה!
יודע, הם התחבאו ממני בגלל שהם לא רוצים להיות יותר חברים שלי. ברלה, ברלה, צא החוצה, אבא ואימא הכינו לך עוגה. קום, ברלה, עוד מעט היום הולדת שלך מתחיל. לא אכפת לי, אני לא קם בכלל. מה, אבל מחכה לך הפתעה. איזה הפתעה? אם אתה לא תתלבש, אתה בחיים לא תדע. ברלה, תנחש מי בא. אתם לבקר אותי? באנו ליום הולדת. מה, שכחת? שכחת שיש לך יום הולדת? ואני כבר חשבתי שאתם לא חברים שלי. אבל למה? מה פתאום? בגלל אתמול. גם לא רציתם לבוא אליי, גם לא רציתם לגלות לי את הסוד שלכם, וזה נורא מעליב. אבל בכלל לא התכוונו להעליב אותך. אתה נעלבת בלי כוונה. אני רציתי לבוא אליך, אבל אני לא יכולתי. אבל למה? כי היינו עסוקים במשהו שזה סוד בשבילך. שלי? איזה מין סוד זה יכול להיות? אולי תנחש. אני יודע. אתם הכנתם לי הפתעה ליום הולדת. בדיוק. סתם הייתי טיפש שנעלבתי כל הזמן. מזל שעכשיו אתה כבר חכם. מזל. מזל טוב. תודה רבה. ארנב הקוסם, החבר החדש שלי. יופי שבאת. Thank you.